שלום וברכה פרשת נעשו. וידבר אדוני אל משה לאמור, נשאו את ראש בני גרשון גם לבית אבותם למשפחותם מבין 30 שנה ומעלה עד בין 50 שנה תפקוד אותם, כל הבא לצבור לצבא לעבוד עבודה באוהל מועד. זאת עבודה משפחות הגרשוני לעבוד ולמסר, ונשאו את יריות המשכן ואת אוהל מועד מחסהו מחסהו התחש אשר עליו מלמעלה, ואת מסך פתח אוהל מועד ואת קלעי החצר ואת מסך פתח שער החצר אשר על המשכן ועל המזבח סביב, ואת מיתרה ואת כל כלי עבודתם ואת כל אשר יעשה להם, ועבדו על פי אהרון ובניו. תהיה כל עבודת בני הגרשוני לכל מסעם ולכל עבודתם ופקודיהם עליהם במשמרת את כל משעם. זאת עבודת משפחות בני הגרשוני באוהל מועד, משמרתם ביד איתמר בן אהרון. הכהן בני מררי למשפחותם לבית אבותם תפקוד אותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה תפקדם, כל הבא לצבא לעבוד את עבודת אוהל מועד. וזאת משמרת מסעם לכל עבודתם באוהל מועד, קרשי המשכן וברכיו ועמודיו ועדנניו ועמודי החצר סביב ועדניהם ואת עודתם ומיתריהם לכל כליהם ולכל עבודתם ובשמות, תפקדו את כל משמרת מסעם. זאת עבודת משפחות בני המררי לכל עבודתם באוהל מועד ביד איתמר בן אהרון הכהן. ויפקוד משה ואהרון נשיאי העדה את בני הקהתים למשפחותם לבית אבותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה, כל בא לצבא לעבוד באוהל מועד, והיו פקודיהם למשפחותם 2,000 שנה ומאות וחמישים באוהל מועד אשר פקד משה ואהרון על פי אדוני ביד משה. עלייה שני, ופקודי בני גרשון למשפחותם ולבית אבותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה, וכל הבא לצבא לעבודה באוהל מועד יהיו פקידיהם למשפחותם לבית אבותם 2,630. אל פקודי משפחות בני גרשון, כל העובד באוהל מועד אשר פקד משה אהרון על פי אדוני, ופקודי משפחות בני מררי למשפחותם לבית אבותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה, כל הבא לצבא לעבודה באוהל מועד, והיה פקודיהם למשפחותם 3,200. אלה פקודי משפחותם בני מררי אשר פקד משה ואהרון על פי אדוני ביד משה, כל הפקודים אשר פקד משה ואהרון נשואי ישראל לתלפיים למשפחותם לבית אבותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה, כל הבא לעבוד עבודת עבודה ועבודת מסע באוהל מועד, ויהיו פקודים 8,580. על פי אדוני פקד אותם ביד משה, איש איש על עבודתו ועל מסעו פקודיו אשר ציווה אדוני את משה. עלייה שלישית, וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את בני ישראל וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש, מזכר עד נקבה תשלחנו אל מחוץ למחנה, תשלחום ולא יטמאו את מחניהם אשר אני שוכן בתוכם. ויעשו כן בני ישראל וישלחו אותם אל מחוץ למחנה כאשר דיבר אדוני אל משה, כן עשו בני ישראל. ודבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, איש או אישה כי יעשו מכל חטאותיהם, האדם למעול מעל באשם באשמת הנפש ההוא, והתוודו את חטאם אשר עשו, והשיב את אשמתו בראשו וחמשתו יוסף עליו ונתן עליהם אשם לו, ואם אין לו איש גואל להשיב האשם עליו האישה המושב לאדוני לכהן מלבד איל הכיפורים אשר יחפרו בו עליו, וכל תרומה לכל קדשי בני ישראל אשר יקריבו לכהן ליהיו לו, ואיש את קדשיו לא יהיו, איש אשר ייתן לכהן לא יהיה. עלייה רביעי, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם, איש איש כי תשתה אשתו ומעלה בו מעל, ושכב איש אותה שכבת זרע ונעלם הנה אישה ונסתרה ונטמעה ואין בה והוא לא נשפטה, ועבר עליו רוח קינה וקינה את אשתו,
והוא נשמע ועבר עליו רוח קינה וקינה את אשתו והיא לא נשמעה והביאה אש את אשתו אל הכהן והביא את קורבנה עליה עשירית עייפה קמח שעורים לא יצוק עליו שמן ולא ייתן עליו לבנה כי מנחת קנאות הוא מנחת זיכרון מזכרת און והקריב אותה הכהן ומידה לפני אדוני ולקח הכהן מים קדושים וכלי חרש מן האפר אשר יהיה בקרקע המשכן ייקח הכהן ונתן אל המים והעמיד הכהן את האישה לפני אדוני ופרה את ראשה והאישה ונתן על כפיה את מנחת הזיכרון מנחת קנאות הוא ביד כהן יהיה מהמרים המערערים והשביע אותה הכהן ואמר אל האישה אם לא שכב איש אותך ולא שתית צומאה תחת השך הנקי מימי המרים המעוררים האלה ואת כי שתית תחת השך וכי נתמש ויתן איש בך את שכבתו מלבלעדי אישך והשביע כהן את האישה בשבועת האלה ואמר הכהן לאישה ייתן אדוני אותך לאליו ולשיבה בתוך עמך בתת אדוני את ירקך נופלת ואת בתנך צבא ובאו המים המעוררים האלה ובמייך לצוות בטן לנפול ירח ואמרה אישה אמן אמן וכתב את האלות האלה הכהן בספר ומחה אל מי המרים והשקע את האישה את מי המרים המעוררים ובאו בה המים המעוררים למרים לקח כהן מיד האישה את מנחת הקנאות והניף את המנחה לפני אדוני והקריב אותה אל המזבח וקמץ הכהן מן המנחה ואת הזכרתה והקציר המזבחה ואחר ישקת האישה את המים וישקע את המים והייתה עם נטמעה ותימהל מעל האישה ובאו בה המים המעוררים למרים וצפתה בטנה ונפלה ירכה והייתה אישה למלאה בקרב המה ואם לא נטמעה אישה ותאורהו ונקטע ונזרע זרע זאת תורת הקנאות אשר תשתה אישה תחת אישה ונטמעה או איש אשר תעבור עליו רוח קינה וקינה את אשתו והעמיד את האישה לפני אדוני ועשה לה הכהן את כל התורה הזאת וניקה איש מהאון והאישה הוא תישא את הבנה ודבר אדוני אל משה למור דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם איש או אישה כי יפלה לנדור נדר נזיר להזיר לאדוני מיין זכר סכר יזיר חומץ יין וחומץ סכר לא ישתה וכל משרת ענבים לא ישתה וענבים מלחים והבשים לא יאכל כל ימי נזרו מכל אשר יעשה מגפן היין מחרצנים ועד זג לא יאכל כל ימי נדר נזרות תאר לא יעבור על ראשו עד מלואת הימים אשר יזיר לאדוני קדוש יהיה גדל פערי השיער ראשו כל ימי יזירו לאדוני על נפש מת לא יעבור לאביו לאמו יאחיו לאחותו לא יתאמה להם במותם כי נזר אלוהיו על ראשו כל ימי נזרו קדוש לאדוני וכי ימות מת עליו ופתע פתאום ותימה ראשו נזרו וגילה ראשו ביום תרתו ביום השביעי גלחו ביום השמיני יביא שתי תורים ושני בני יונה אל הכהן אין פתח ואל מועד ועשה כהן אחד לחטאת ואחד לעולה וכיפר אליו מאשר חטא על הנפש וקידש את ראשו ביום ההוא והזיר לאדוני את ימי נזרו והביא כבש בין שנתו להשם והימים הראשונים יפלו כי תאמה נזרו וזאת תורת הנזיר ביום מלואת ימי נזרו והביא אותו אל פתח אוהל מועד והקריב את קורבנו לאדוני כבש בין שנתו תמים אחת לעולה וכבשה אחת בת שנתה תמימה לחטאת והאל אחד תמים לשלמים וסל מצות סולת חלות בלולת בשמן וברקקי מצות משכים בשמן במנחתם ונסיכם והקריב הכהן לפני אדוני ועשה את חטאתו ואת עולתו ואת האל יעשה זבח שלמים לאדוני על סל המצות ועשן הכהן על מנחתו ואת נסחו וגילח הנזיר פתח אוהל מועד ואת ראשו נזרו לקח את שיער ראשו נזרו ונתן על האש אשר תחת צבח השלמים ולקח הכהן את הזרוע בשלה מן העית וחלת מצה אחת מן הסל ורקיק מצה אחת ונתן על כפי הנזיר אחד התגלחו את נזירו והניף אותם הכהן תנופה לפני אדוני קודש לכהן על חזה התנופה על שוק התרומה ואחר ישתה הנזיר יין זאת תורת הנזיר אשר ידור קורבנו לאדוני על נזרו בלבד אשר תשיג ידו כפי נדרו אשר ידו כן יעשה על תורת נזרו ולדבר אדוני אל משה למור דבר אל אהרון ואל בניו למור כותב ארכו את בני ישראל למור להם יבחר אדוני ישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונך יישא אדוני פניו אליך ויישם לך שלום ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם עלייה חמישית ויהי ביום קהלות משה להקים את משכן והמשך אותו ויקדש אותו ואת כל כליו ואת המזבח כל כליו והמחשכים ויקדש אותם ויקריבו נשיא ישראל ראשי בית אבותם הם נשיאי המטות
הם העומדים על פקודיהם והביאו את קורבנם לפני אדוני שש עגלות צב ושני עשר בקר עגלה על שני הנשיאים ושור אחד והקריבו אותם לפני המשכן ואומר אדוני אל משה לאמור כך נדחה והיו לעבוד את עבודת אוהל מועד ונתת אותם את הלוויים אשר כפי עבודתם ויקח משה את העגלות ואת הבקר ויתן את אותם אל הלוויים את שתי העגלות ואת ארבע הבקר נתן לבני גרשון כפי עבודתם ואת ארבעת העגלות ואת שמונת הבקר נתן מררי כפי עבודתם ביד איתמר בן אהרון הכהן לבני קהת לא נתן כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו והקריבו הנשיאים את חנוכת המזבח ביום המשכן ואת ראש שעון נזרו לקח את שער ראשו נזרו ונתן על האש אשר תחת צבח השלמים ולקח הכהן את הזרוע בשלה מן העץ וחלת מצה אחת מן הסל ורקיק מצה אחת ונתן על כפי הנזיר אחד התגלחו את נזירו והניף אותם הכהן תנופה לפני אדוני קודש לכהן על חזה התנופה על שוק התרומה ואחר שתי הנזיר יין זאת תורת הנזיר אשר ידור קורבנו לאדוני על נזרו בלבד אשר תשיג ידו כפי נדרו אשר ידו כן יעשה על תורת נזרו ולדבר אדוני אל משה לאמור דבר אל אהרון ואל בניו לאמור כותב ערכו את בני ישראל לאמור להם יבחר אדוני שמריך יאר אדוני פניו אליך ויחונך יישא אדוני פניו אליך ויעשם לך שלום ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. עלייה חמישית ויהי ביום קלות משה להקים את משכן והמשך אותו ויקדש אותו ואת כל כליו ואת המזבח כל כליו והמשכם ויקדש אותם ויקריבו נשיא ישראל ראשי בית אבותם הם נשיאי המטות הם העומדים על פקודיהם והביאו את קורבנם לפני אדוני שש עגלות צב ושני עשר בקר עגלה על שני הנשיאים ושור אחד והקריבו אותם לפני המשכן ואומר אדוני אל משה לאמור כך נדחה והיו לעבוד את עבודת אוהל מועד ונתת אותם את הלוויים אשר כפי עבודתם ויקח משה את העגלות ואת הבקר ויתן את אותם אל הלוויים את שתי העגלות ואת ארבע הבקר נתן לבני גרשון כפי עבודתם ואת ארבעת העגלות ואת שמונת הבקר נתן מררי כפי עבודתם ביד איתמר בן אהרון הכהן לבני קהת לא נתן כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו והקריבו הנשיאים את חנוכת המזבח ביום המשכן אותו והקריבו הנשיאים את קורבנם לפני המזבח ואומר אדוני אל משה נשיא אחד ליום נשיא אחד ליום יקריבו את קורבנם לחנוכת המזבח ויהי המקריב ביום הראשון את קורבנו נחשון בן עמינדב למטה יהודה לקורבנו כערת כסף את אחת ושלושה ומאה משקל מזרח אחד כסף שבעים שקל בשקל הקודש נהם מלאים סולת בלולה בשמן למנחה כף אחד עשר זהב מלא כתורת פח אחד בן בקר איל אחד כבש אחד בן שנתו לולד שעיר עזים אחד לחטאת ולזבח השלמים בקר שתיים האלים חמישה עתודים חמישים פסים בני שנה חמישה זה קורבן נחשון בן עמינדב ביום השני הקריב נתנאל בן צוריה נשיא שחר הקריב את קורבנו כערת כסף אחת שלושים ומאה משקל מזרח אחד כסף שבעים שקל בשקל הקודש שני מלאים סולת בלולה בשמן למנחה כף אחת עשר זו מלאה כתורת פר אחד בן בקר על אחד כבש אחד בשנתו לעולה שעיר עזים אחד לחטאת ולזבח ולשלמים בקר שתיים מעלים וחמישה עתודים חמישה כפסים בני שנה חמישים חמישה זה קורבן נתנאל בן צוריה ביום השלישי נשיא לבני זבולון אליאב בן חלון קרבו כערת כסף אחת ושלושה ומאה משקל מזרק אחד כסף שבעים שקל בשקל הקודש שניהם מלאים סולת בלולה בשמן למנחה כף אחת עשר זהב מלאה כתורת פר אחד בן בקר איל אחד כרס אחד בן שנתו לעולה שעיר עזים לחטאת ולזבח השלמים בקר שנים איל לחמישים תתודים חמישים כבשים בני שנה חמישה זה קורבן אליאב בן חלות
יום הרביעי נשיא לבני ראובן, אליצור בן שדאור, קורבנו כערת כסף אחת, 30 ו-100 משקל מזרק אחד, כסף 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה בשמן למלחם, כף אחת 10 זהב מלאה כתורת פר אחד בן בקר איל אחד כבש אחד בני שנה לעולה, שעיר עזים אחת לחטאת ולזבח השלמים בקר 2 מאי, 50 עתודים, 5 כבשים בני שנה, 5 זה קורבן אליצור בן שדאור. ביום החמישי נשיא לפני שמעון, שלומיאל בן צורי שדאי קורבנו כערת כסף אחת, 3 ו-100 משקל מזרק כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה בשמן למנחה, כף אחת 10 זהב מלאה כתורת, הר אחד בן בקר, על אחד כבש אחד בני שנה לעולה, שעיר עזים אחת לחטאת ולזבח השלמים בקר 2 מעלים, 5 עתודים, 5 כבשים בני שנה, 5 זה קורבן שלומיאל בן צורי שדאי. עלייה שישי, ויום השישי נשא לבני גת אל יוסף בן דאואל, קרבנו כערת כסף אחת ל-30 ו-100 משקלו מזרח. עלייה שישית, ביום השישי נשיא לבני גת אל יסף בן דאואל קרבנו כערת כסף אחת 30 ו-100 משקלה מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש שניהם מלאים סולת בלולת בשמן למנחה כף אחת 10 זהב מלאה כתורת פר אחד בן בקר אייל אחד כבש אחד בן שנתו לעולה שעיר עזים אחד לחטאת ולזבח שלמים בקר 2 מלאים 5 תדים 5 כבשים בני שנה 5 קורבן אל יסף בן דאואל ביום השביעי נשיא לבני אפרים אלישמע בן עמיהוד קרבנו כערת כסף אחת 30 ו-100 משקלה מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל בקודש בשניהם מלאים סולת בלולה בשמן למנחה כף 11 זהב מלאה קטורת פר אחד בן בקר איל אחד כבש אחד בן שנתו לעולה שעיר עזים אחד לחטאת לזבח השלמים בקר 2 מלאים 5 תדים 5 כבשים בני שנה 5 זה קורבן אלישמע בן עמיהוד ביום השמיני נשיא לבני מנשה גמליאל בן פצור קרבנו כערת כסף רת 30 ו-100 משקלה מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש בשני מלאים סולת בלולת בשמן למנחה כף 1-10 זהב מלאה כתורת פר אחד בן בקר איל אחד כבש אחד בן שנתו לעולה שעיר עזים אחד לחטאת לזבח השלמים בקר בן שנתיים מלאים 5 עתודים 5 כבשים בני שנה 5 קורבן גמליאל בן פדצור ביום התשיעי נשא לבני בנימין אבידן בן גדעוני קורבנו כערת כסף אחת ל-30 ו-100 בשקלה מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש שני מלאים סולת בלולה בשמן למנחה כף 1-10 זהב מלאה כתורת פר אחר את בני בקר איל אחד כבש אחד בן שנתו לעולה שעיר עזים אחד לחטאת ולזבח השלמים בקר שני מלאים 5 תדים 5 כבשים בני שנה 5 זה קורבן אבידן בן גדעוני ביום העשירי נשיא לבני דן אביחייר בן המשדאי קרבנו כערת כסף 1 ל-30 ו-100 משקלה מזרק 1 כסף 70 שקל בשקל הקודש שני מלאים סולת בלולה בשמן למנחה כף 1-10 זהב מלאה כתורת פר 1 בן בקר איל 1 כבש 1 בן שנתו לעולה שעיר עזים 1 לחטאת לזבח השלמים בקר 2 אלים 5 תדעים 5 כבשים בני שנה 5 זה קורבן אחיעזר בן המשדאי. עלייה שביעית, ביום עשתי עשרה יום נשיא לבני אשר פגיאל בן אחרן ערבו כערת כסף אחת 30 ו-100 משקל מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש שניהם מלאים סולת וזה בשמן למנחה כף 1-10 זהב מלאה כתורת פר 1 בן בקר איל 1 כבש 1 בן שנתו לעולה שעיר עזים 1 לחטאת ולזבח השלמים בקר 2 מעלים 5 עתודים 5 כבשים בני שנה 5 זה קורבן פגיאל בן אחרן ביום השני עשה יום נשיא לבני נפתלי אחיין בן עינן קרבו כערת כסף 1 30 ו-100 משקל מזרק 1 כסף 70 שקל בשקל הקודש
שניהם מלאים סולת בלולה בשמן למתחה, כף אחד עשרה זהב מלאה כתורת, פעה אחת בן בקר עיל אחד, כבש אחד. בין שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת לזבח השלמים, בקר שתיים בעלים חמישה עתודים, חמישה כבשים בני שנה, חמישה זה קורבן אחיין בן עינן. וזאת חנוכת המזבח ביום המשך אותם מעט נשיאי ישראל, תארו כסף שתיים עשרה, מזרקי כסף שניהם עשו, כפות זהב שני עשרה, שלושים ומאה, הקערה אחת כסף ושבעים המזרק ואחד כל כל. כסף הכלים 2400 בשקל הקודש, כפות זהב שתי עשרונים מלאות כתורת השק, כף בשקל הקודש, כל זהב על הכפות העשרים ומאה, כל הבקר לעולם שני עשר, פרים מעלים שנים עשר כבשים, בני שנה שני עשר ומלחתם שעירי עזים, שניים עשר לחטאת וכל בקר זבח שלמים, 24 פרים מעלים, 60 עתודים, 60 כבשים בני שנה, 60 זאת חנוכת המזבח, אחרי המשך אותם, בבואו משה אל אהרון אל אוהל מועד, לדבר אותו וישמע את כל מדבר אליו, מעל הכפורת אשר על אהרון העדות מפני שתי המקורים, וידבר אליו. שבת שלום ומבורך.